זה נמוך, גבוה, נמוך, גבוה. נמוך גבוה זה קשור למוליכות של כמה שיש. אוקיי, עכשיו בואו נבקש ממך להחליף את הנחושת, תגיעי בבקשה עם המתכת בזהב, בטבעת. ככה? לא משנה, באיזושהי צורה. מה קורה? גבוה מאוד. למה גבוה מאוד? אפשר? באמת. כי עכשיו יש פוטנציאל מתח חשמלי הרבה יותר גבוה. יפה מאוד. מה שתזהב, מה יקרה? מי מושך יותר חזק? אותו דבר. אותו דבר. זה לא יהיה גבוה ביחד? עכשיו, אם אתם לוקחות... מצוין. לא, זה לא. הנה, אבל זה גם. למה זה לא אפס? כי זה לא ממש אותו. כי זה לא בדיוק אותה סגסוגת. עכשיו אתם יכולים לעשות שיטה, רק שנייה, שיטה, שאתם יכולות לשמש בכיתה, האם מדובר בזהב שהוא אמיתי? איך אתם יכולות לבדוק? איך תשיג זהב נקי? לא, לא זהב נקי, אתם לוקחים משהו שאתם יודעות שהוא זהב, למשל אתם יודעות שזאת זהב, יודעת שזה זהב, ותשוו אותו לתכשיט שקניתם. אם יש אפס, זה טוב. אם זה אפס, זאת אומרת שזה בסדר. אז ככל שזה יותר גבוה... לא, אבל את יכולה לקחת משהו שאת חושדת בו, שהוא עלה יותר מדי זול. אז אפשר לראות מה יותר שווה? כן. וככל שזה יותר גבוה, זה פחות סיכוי של זהב, צריכה לראות. 14? 14 קראט, זאת אומרת שיש בזה 14 חלקים מ-24 שהם זהב. רגע, מה אתם אומרים שאין? גם לי כתוב 14. זה אני לא רואה. נצלם אותי. שנייה רגע, נו, במה לשים את זה? תגידי אותו ביד אחד. מה את רוצה בהשוואה ביד השנייה? אל תחזיקי את הברזל, כי אז תבדקי את המתח לברזל. תחזיקי את הזהב. אוקיי, לא. בסדר? וביד השנייה תחזיקי למשל את זה. אבל צריכה להשוות את זה לזהב של מישהי אחרת, כדי שתוכלי לדעת. כן, בוא נראה את הטבעת השקל. אוקיי? ככה להחזיק? כן, מה המתח? גבוה. גבוה כמה? וואו, 90? זה שווה הרבה. 90. עכשיו, תחליפי בבקשה, תחליפי את הזהב שיש לך. אז איפה יש יותר זהב כאילו? בצמיד יש יותר זהב? וואו, בצמיד זה הרבה יותר. טוב, יש פה גם דברים נוספים שזה שטח פנים. כמה היא נוגעת. כמה היא נוגעת בשטח פנים ויש... בוא ננסה את הטבעת של שירה. אם עושים באותו שטח פנים. כמה זה 51, עכשיו תנסים את הטבעת של שירה. טבעת של שירה. גם זה 14. כמה זהב יש פה? תבדקי פה. לא, אל תגידי. תורידי את זה. הרבה יותר, וואו, שירה. כמה קראט יש פה? 14. 14 קראט? יכול להיות גם שטח פנים ודברים כאלו שיכולים להשפיע. יותר רבה, אז זה שטח פנים יותר גדול. לא, זה יותר גדול. גם יותר רבה וגם יותר גדול. כן. אנחנו שואלים בחופה. רגע, שנייה עוד פעם, אני חייבת חברת כל פעם קצת אחורה. בגלל שאני נוגעת, אז איפה זה עובר עכשיו? הזרם עובר גם דרך המכשיר וגם דרך הגוף שלך. ומי מחמצן פה? מי מחמצן? האלקטרונים עוברים מהברזל אל הזהב. אז מי המחמצן? אבל תכלס לא קורה לו שום דבר, בגלל שזה נמוך. ישנם שינויים מאוד מאוד קטנים. עזבי את זה, שינויים בטבעת. השינויים הם מיקרו-וולט. מיקרו-וולט משנה... אם זה היה בעוצמה גבוהה, זה יכול לשנות את זה? בוודאי. בוודאי, כמו כלום. זה... מה המסקנה? סתם. שבא לי להשקיע באקסטרה. אוי ואבוי לכם. שלא תעשו בדיקות כאלו. אמרו לכם שזה ככה, אז תקבלו את זה באהבה וכן הלאה. אוקיי, אז אנחנו סוגרים את החלק הזה של חמצון חיזור, ובואו נראה כמה דברים שלקחנו אותנו בחמצון חיזור. קודם כל לגבי המושגים שראינו, אני רוצה לראות שהמושגים יושבים אצלנו. קודם כל המושג של מצב חמצון. אנחנו לא לומדים אבל השוואת... בסדר גמור. זמרת? לא תוכל לזה כלום ענן. אז בואו נראה מה ראינו. ראינו מצבי חמצון, ראינו תהליך תגובה שהוא לקיחת אלקטרונים, שזה תהליך של חיזור, של מסירה של אלקטרונים, והפוך, תהליך של מסירת אלקטרונים הוא עבר תהליך חמצון. ראינו שאפשר לזהות תגובות חמצון חיזור על ידי מערכת שמשתנה, למשל הצבעים שבמערכת משתנים, כמו שאנחנו היינו צריכים לראות כאן, ועוד דברים שראינו, אפשר למדוד את ההשתנות של מצבי חמצון על ידי כך שאנחנו מודדים מתחים בתוך המערכת שלנו. איך נגיד,
התחלת לעשות בקטע עם כלי כסף, אי אפשר לחבר את זה. עוד פעם? יכול להיות האלומיניום עם כלי כסף, חמצון חיזוק. כן. יש דרך לשים את זה? לא, כי זה מים. בוודאי שיש אפשרות. בוודאי שיש אפשרות. הרי היסוד על אשתיה, מה שימשה שם? הנה, כמו ש... קוסמת לגמרי. מוליך גרוע. כן. מוליך. תוך שנייה, מה עשית? כמה זמן זה צריך להיות בתוך המים? דקה או שתיים. לא, פחות. מה, שמת פמוד בתוך קערה עם מים מסוד על השתייה? באיזה מינונים? אבל על הגז, לא רק... זה על הגז? לא, צריכים מים רותחים מהזה. מים רותחים? כן, ושפכנו לתוך סיר או לשי. וכמה סוד על השתייה שמת? כפית? לא, 2 כפות נראה לי. עושים שיהיה מוליך גרוע. רגע. עם נייר כסף? כן, נייר כסף, ראינו באינטרנט לשים את זה על הצד הלא מבריק. כאילו ציפית הקערה לפני? ציפית לפני? שמנו למטה. רק למטה? אפילו לא בצדדים? זה לא משנה, אפשר לזרוק חתיכות של אלומיניום, זה לא משנה איך עושים, העיקר שיש שם אלומיניום. זה בעצם מושך את הכסף, כמה 2 דקות לפחות? הכסף בעצם מחמצן את האלומיניום, האלומיניום הופך להיות אלומיניום חמצני, ואת מקבלת, במקרה שלך, מקבלת את הכסף היסוד, שהצבע שלו הוא צבע מוחשף. זהו, וראינו בזה שמשהו שזה גופרי? הכסף שבעצם משחיר, הופך להיות כסף או גופרית או חמצנית. וזה הצבע השחור. ברגע שאני עושה תגובת חמצון חיזור, אני בעצם מסלק את הגופרית. ראיתם ריח? הרגשתם ריח? כן, זה הגופרית. זה הגופרית. אתם גרים באזור שיש בו גופרית, פליטה של גופרית? מלא לבונה. אוקיי. יש גופרית באוויר. מפה, משם. יש לכם דיר בסביבה, משהו? בבקשה. יש לנו פינת חיים. אוקיי, אז זה אחד המקורות של הגופרית. הרבה מקור גופרית זה בעלי חיים וזיהום אוויר. יכול להיות שכאילו זה משפיע כאילו... בטח. כמו כלום. כמו כלום. אתם נושמים כזה. אבל הרוח לצד השני. זה לא משנה, הגזים מתפזרים לכל הכיוונים. טוב. אוקיי, להיום בעצם אנחנו מסכמים את הנושא הזה, ביקשתי שתכינו את התרגיל. הייתי רוצה לנצל את הדקות האחרונות לכל מיני נקודות שצריך שפצור לפני הגשת התרגיל, אם היו שאלות ספציפיות, אבל לפתור אותם עכשיו ולסגור אותם. אולי העולם לחומר. אוקיי, אז בבקשה. אז הנה, עשינו רק את ההגדרות, לא אפשר לעשות ניסוח תגובות, ולא אפשר למה לא? לעשות חישובים. כאילו, כי... ניסוח תגובות, כן, חישובים אמרתי לעזוב בצד. ניסוח תגובות, ולא רק, לא בגלל זה, בגלל, איך אני יודעת שזה 2 פלוס? מי? או 3 פלוס? היה חסר. אלומיניום נגיד תמיד 3 פלוס. אתה לא אמרת לנו כמה... טבלה מחזורית. עכשיו, זה דבר ראשון. דבר שני... רק שנייה, שאלה, איך אני יודע את המטען? בבקשה, טבלה מחזורית. בסדר, אבל זה משהו שעד עכשיו לא אמרת לנו. למדנו על היונים כבר פעם ופעמיים ושלוש. היית צריכה לפתוח טבלה מחזורית. אוקיי. פתחתי. אוקיי, איפה נמצא אלומיניום? לא, אבל איך אני יודעת שזה 2 ולא 6? כמה אמצעים? אז אנחנו נעבור בעצם לתרגיל. יכול להיות שרק אני לא יודעת. אתם מתייחס ל-13 שלו או לשורש מאוד? אוקיי, קודם כל מטען יונים. רגע, לפני שאתה אומר על הטבלה המחשבית, אני חייבת לציין שאתה אמרת לגבי כל האזור הוורוד, שאנחנו לא מתייחסים אליו כמו אל ה... סליחה, שאלת שאלה, קיבלת תשובה. עכשיו התשובה תהיה מפורטת כמו שצריך. איך יודעים שלא בסדר? פלוס 3? כמו שאמרנו בכיתה, אז בוא נראה. קודם כל איך אני יודע אלומיניום שהוא פלוס 3. דבר ראשון, אלומיניום הוא יסוד מספר 13, הערכות האלקטרונית שלו היא 2, 8, 3. אני גם רואה אותו בטור השלישי. לכן היכולת שלו היא בעצם למסור את 3 האלקטרונים. אני לא הצלחתי לאזן את זה אחר כך, הצלחתי לכתוב. מחילה, זמרת, אנחנו עונים על דברים לפי השאלות שלכם, עונים אותם מאלף עד תו, כך שלא יהיה שום חור ושום פינה. על פי טבלה מחזורית, למשל האלומיניום. בואו ננסה לראות עוד מישהו. מה יהיה המטען של מגנזיום? מגנזיום? נכון, יסוד מספר 12, יש לו איכות 2, 8, 2, לכן נמסור את 2 האלקטרונים החיצוניים ויהיה לו מגנזיום 2 פלוס.
אז זה על פי הטבלה המחזורית. הדבר השני שאנחנו הדגשנו אותו, שמטען יון, על פי יון מצומד. כלומר, אם אנחנו יודעים בטבלה המחזורית איפה הוא מוקם, ויודעים את ההתנהגות של הטור אנחנו יכולים לדעת את המטען. הדבר השני, יון מצומד. את זה עשינו כשלמדנו את היונים. ניתן דוגמה, CU, CL2. כשכתבנו את המטענים של כל אחד ואחד, הלכנו לפי הטורים. CU, אני לא יודע עליו כלום. מדוע? כי הוא נמצא במתכות מעבר. לעומת זאת, את הכלור אני כן יודע. הכלור הוא יסוד מספר 17, והאיכות האלקטרונית שלו היא 2, 8, 7. ואני יודע שמה שקורה בסופו של דבר, נכון, הוא מקבל אלקטרון נוסף, ולכן הופך להיות Cl מינוס. אז זה המטען שלו. אז בצמד שלנו, בצמד שלנו שיש C הוא Cl2, אני יודע שהתהליך הזה בעצם מתפרק לשני דברים. יש לנו CU, שאני יודע את המטען שלו רק בגלל הבן זוג, כמו שעשינו בכל המצבים שכתבנו מצבי חמצון. המצב חמצון אומר איזה מטען יש ליון. אנחנו מקבלים גם פעמיים Cl מינוס. מכיוון שיש פה שני מינוסים, אני משלים את היון המצומד וכותב עליו 2 פלוס. איך קבענו מצבי חמצון? בדרך הזאת. אז זאת השיטה שהשתמשנו במצבי חמצון, וזו השיטה גם שצריך לעשות בחמצון חיזור. אפשר לעשות אחד על הלוח רגע? אחד על הלוח? כן. לשאול שאלה. איזה שאלה? מה השאלה? כאילו, נגיד, אלומיניום מוצג שהוא היסוד. את מדברת על איזון. על איזון. אוקיי. השלב הבא, קודם כל מטען יוני זה ברור איך עושים? כן. אוקיי. השלב הבא, לא, צודקת. השלב הבא, צריך לתרגל את זה, לא, אני לא... האם למדנו מצבי חמצון? כן או לא? למדנו מצבי חמצון, נכון? אוקיי. השלב הבא זה איזון תגובות. כלל יסוד באיזון תגובות, מספר אלקטרונים שנמסרים, זה אותם מספר אלקטרונים שמתקבלים. בסדר? מספר אלקטרונים נמסרים שווה למספר אלקטרונים שווה למספר אלקטרונים שנקלטים. נמסרים, כלומר, בתהליך הזה, שזה תהליך חמצון, מתקבלים תהליך חיזור. כלומר, מספרי האלקטרונים הם זהים לחלוטין. דוגמה, אני רוצה לתת דוגמה ממה שאנחנו עשינו, ואז יהיה לנו יותר קל, בסדר? אוקיי. אם אני לוקח CU Cl2, אז השלב הראשון שאני לוקח את החומר הזה, אני ממיס אותו במים, ואני יודע שיש לי עכשיו את שני היונים האלו. בואו נשלים את המסה במים על ידי כך שאנחנו מציינים מים, אקווה ואקווה. עכשיו אנחנו כותבים תהליך חמצון. ותהליך חיזור. זה מה נקרא תהליך אני כותב עכשיו תהליך, במקרה שלנו, תהליך. לא, אבל איך זה נקרא תהליך הראשון? המסע? זה המסע. תהליך חיזור ותהליך חמצון. בתהליך הזה נמסרים לו שני אלקטרונים. מכיוון שנמסרים לו שני אלקטרונים, אז הוא הופך להיות CU solid. מה עושה הכלור? הכלור בעצם עובר לתהליך הבא. מה קורה לו? הכלור מינוס משתנה מכלור מינוס למה? למאוזן. למאוזן. שם כתבנו שם. למה הוא מינוס? כי הערכות שלו האלקטרונית היא 2, 8, 7. יש לו עוד אלקטרון אחד כדי לקבל את זה ברמה האחרונה.
את אותו אלקטרון שהיה לו פה. הוא הוציא... יופי, זה השלב הבא. את אותו אלקטרון שהיה לו פה, הוא הוציא החוצה. אז איך אני כותב שהוא הוציא את זה החוצה? נכון, אני כותב את זה פלוס אלקטרון. הכלל אמר, מה אמר? שמספר האלקטרונים שנקלטים ונמסרים צריכים להיות מה? שווה. אז אם כאן בתהליך יש לנו 2, אז אני חייב שגם כאן יהיה 2. לכן כל התהליך הזה מוכפל ב2. אז בעצם סגרתי את הפינה הזאת. וכשאני כותב את התהליך, אני מתייחס לכלל התהליך. תהליך חיזור ותהליך חמצון, שניהם צריכים לכלול את אותו מספר אלקטרונים. מה קורה אם זה 2 וזה 3? 6. יפה. המכנה המשותף הוא יהיה 6. בסדר? בואו נרשום אותו בתהליך מלא, כמו שהתרחש לנו כאן בכלי. בסדר? התהליך שהתרחש לנו בכלי, זה C הוא 2 פלוס CL מינוס, הפך להיות נחושת שהיא מוצקה, ועוד במקרה שלנו נניח שהוא כלור 2 גז. מכאן לכאן, מה קרה בתהליך? זה מאוזן? עוד לא. אוקיי. שנייה. מכאן לכאן הנחושת היה בשני חיובים. חסר לה מה? 2 אלקטרונים. היא קיבלה עוד 2 אלקטרונים. עברית. מכאן לכאן, מה קרה לכל כלור? מסר. הוא מסר אלקטרון אחד. נו, הנה, ואז איך אני מעזת את זה? איך אני אעזן? אני צריך שהמספר העליון יהיה כמו המספר התחתון. לכן זה יהיה כאן. כפול 2. בשני האלפים? יפה. כאן 2, וכאן כבר כתבתי מקודם 2, אני כותב אותו בצבע אדום כדי שזה יהיה בולט לעין. בצורה כזאת איזנתי את התהליך, כך שמספר האלקטרונים שנמסרו, זה אותם אלקטרונים שנתקבלו. אבל למה כאן יש 2 לפני כמה שמה? כי אנחנו מכירים את הכלור כמולקולה שבאה בזוגות. לפי הכללים של קשר קובלנטי, ראינו שקשר קובלנטי, אנחנו מכירים את הכלור שיש לו אורכות אלקטרונית כזאת. ועל פי קשר קובלנטי, אנחנו יודעים שנוצרים זוגות. נכון. אבל אני לא בהכרח תמיד הייתי יכולה לחשוב על זה. אוקיי, גם אם כתבת 2, לפחות איזון, חמצון חיזור עשית. וכאן הוא במצב שהוא מחובר בעצם לנחושת ולכן 2 הוא לפני. מצוין. אותם אלקטרונים נכנסו לתוך הנחושת ועכשיו נמצאים בתוך גוש הנחושת. הם ממלאים בעצם את הנחושת מבפנים. אוקיי, אז ראינו... שני האגפים אבל אחרי שאני עושה כפול 2, למה זה שם CL2? ולא... שירה בדיוק שאלה את השאלה לפני שנייה, אז אולי תעזרי לה. למה זה בצד ולמה זה בפנים? כי כאן הוא בתוך התרכובת של הסיום, אז החיבור הוא לתוך הנחושת, ושם הוא בעצם נהיה יסוד, ולפי הלואיס יש לו חיבור אחד ומתחבר לכלור אחר. בטרלמן, את הציון, פה הוא בתוך תרכובת, כלומר יש יון חיובי ויש יונים שליליים. יון חיובי ויונים שליליים. כלומר, זה מפנה בכלל גביש יוני. בעוד שהחומר הזה הוא כבר יסוד. פה זה לפי לואיס, שיש לנו כלור 2, והנחושת עצמה היא מתכת, אז היא גוש אחד של מתכת. כדי לראות שאנחנו מתורגלים בחלק הזה, בואו ניתן תרגיל נוסף שיכול להיות לנו בתוך המערכת. ניקח את כל מה שנקרא נתרן הזיד. אבל זה לא כללים דיכוטומיים, כאילו אם תתנו לי עכשיו משהו... נתרן הזיד, שבו אני רוצה לבצע תהליך שכל אחד מהחומרים שלנו עובר ליסוד. למה הוא מחובר? נתרן, חנקן. אוקיי? אנחנו רוצים לעשות תהליך חמצון חיזור. או לפי החנקן. לפי החנקן כאילו אני יכולה לדעת שהנתרן יהיה עם 3
מינוס. יש 3 פלוס, כאילו. או לפי החלקם, לפי הנתרן, שניהם בעצם... לפי הנתרן, סליחה. אתם יכולים לדעת לפי שניהם, כי שניהם לפי הכללים של טבלה המחזורית. אז בואו תעשו תרגיל לבד, כל אחד בפני עצמה. כן, תהליך צמצום חיזור של מסירת אלקטרונים מאולץ. כלומר, אני מזרים זרם חשמלי, כמו שעשינו בחלק האחרון כאן. בעצם מינוס 1. זה לא ליקוויד, זה מזין? אם זה נמצא בתוך תמיסה... לא, כמעט אמרתם נתרן מזמין, לא? הנתרן חנקתי, מכיוון שאני יודע את אופי החומר, אני יכול לדעת גם את המצב הצבירה. מה המצב? איזה סוג של קשר יש ביניהם? קובלנטי. למה קובלנטי? חנקן, כי... נתן הוא מתכת. אבל חנקן... הוא על מתכת. סליחה, יוני. נכון, וכל חומר יוני, נכון, הוא מוצק בטמפרטורת אחרת. מתכנת לזה שזה 3. מסתדר עצמו? תסכן, אני לא אכנס את היישום. בעזרת השם. נשים, טוב שיש את ההקלטה. יש לי עוד כמה שנים שאני צריכה לעבור. צריך לעבור. אז נעשה לך. מסתדרת שירה? אני לא מנחשת. כי את יודעת... אם נתרן או פלוס 1. נכון, בדיוק. הנתרן הוא פלוס. ועם והחנקן צריך להיות הוא מינוס. הוא עם עודף אלקטרונים. אז בתהליך נכון, לכן יש במערכת כמה נתרנים יש? כמה נתרנים יש? זה עושה תהליך הפוך. וכמה הנה יש לנו? 3 כאלה, נכון? אני רושם את המקדם שלו, שיש לנו 3 כאלו. מקדם שפספסתי לו את זה. וה-N יש לנו 1. בדיוק. זה N ולמעלה פלוס 3. יש לו 3 אלקטרונים עודפים, אז הוא מינוס 3. אוקיי. בסוף זה באמת קל ויש שם למטה. למה? שקד יצלח? איזה סוף? לא הבנתי מה את זה בהתחלה. יפה מאוד. מה, זה בסדר. עכשיו בוא נראה. הנתרן הוא בטור מספר 1. טור מספר 1. כמה נתרנים יש? 3, נכון? האם הם מחוברים אחד לשני? לא. הם לא מחוברים, אז לכן כשהם לא מחוברים הוא כותב 3 לפני כן. מצוין. כשאני כותב... איך הם לא מחוברים? מי כן מחובר? כשנמצאים בתוך היון, במקרה שלנו, כאן, הם נמצאים בתוך גביש יוני. כשאני עושה תהליך של המסע, אני מפריד את היונים האלו מאלו. כלומר, כך שיש לי יון חיובי, ויש לי יון שלילי. הם לא קשורים אחד בשני. פה החיובי והשלילי היו קרובים. פה החיובי והשלילי נפרדים אלו מאלו. אבל עם אותו דבר. כן, אבל הם נפרדים אחד מהשני. כתוצאה שהם נפרדים, הם לא מחוברים. המספר למטה אומר שזה מחובר. המספר המקדים אומר שזה לא מחובר. אמרת, אני חושב שזה מורכב ממה שלמדנו, זה פתאום עכשיו קפצנו רמה. כאילו זה לא יעזור לי עכשיו לפתור את הממשלת הזה. לא, אני לא, אני שואלת טוב. נכון. מה? כלומר, מה שקורה,
בשלב הזה, זה שצריך לחבר גם את החומרים הנוספים שלמדנו, ולא להישאר באותה מצב של... אבל אתה לא, זה על הדרך, כאילו התחלנו מזה שלא ידענו לעשות את זה, זה לא פתאום מה שאתה לא יודע שאני עכשיו אלך ואני יודע לפתור, אבל אני לא יודעת לפתור את זה עדיין. לא הצלחתי לרדת לסוף את דעתך. כאילו, אני מתחילה דורגת, פתאום עכשיו קפצנו לחומר אחר. לא למדנו, לא עברנו שום חומר אחר. אני לא יודעת. החומר... לדעת עכשיו להחליט אם זה CL2 או 2CL, כל הסיבה שעשינו לפני כן, את כל המבחן, זה כדי לאגוד את החומר, כי אמרנו מעכשיו, אנחנו לוקחים את כל החומר שיש לנו, וממשיכים איתו. לא שוכחים את השפה. זה כמו שאת לומדת באנגלית, את לומדת את הפסט. זה מסכים, כי אתה מרגיש שאתה מתקדם, פתאום אתה עוד פעם. כי שכחת את החומר הקודם. בסדר, משהו אחד כן. אני לא מבינה בנוסחה של התהליך ניצון. כן. עכשיו כי נוסעת הנטרן. איך הגיע המסע? למה יש... כאילו, לכאורה יש כאן מצב לא מאוזן, כי זה 2 ועוד 4. לא צריך להיות גם פה 2 כפולים. זה אמור להיות CL ועוד 2 אלקטרונים, לא? את שואלת לגבי האלקטרונים האלו. אותם אלקטרונים האלו, זה אותם אלקטרונים האלו. נכון, אז למה אני צריכה לעשות 2 CL? פה? לא, בתהליך ניצון, יש לי 2 CL מינוס, הפך להיות 2 CL ועוד 2 אלקטרונים? זה לא נכון, זה לא מאוזן, זה 4 ו-2. למה 4 ו-2? זה לא מגיע, זה אלקטרונים. כי יש לך 2 CL ועל כל אחד עוד 2 אלקטרונים. לא נכון. אז אתם צריכים לשבת בכוכב יעקב? לבטל? אפשר לנסוע? כאן חסר משהו. מה חסר? בתהליך חיזור היה CU 2 פלוס, כלומר חסר לו 2 אלקטרונים. נכון. הוא קיבל 2 אלקטרונים, הפך להיות מאוזן מבחינת מיטה. קיבלנו CU סטוני. ב-CL שעבר תהליך ניצון, כתבת שיש לך 2 כלורים, שיש להם עודף של 2 אלקטרונים. של אלקטרון אחד. כל אחד יש לו עודף של אלקטרון אחד, נכון? לכן יש לו... אז הנה, אז כאן זה לא צריך להיות פעמיים 2, צריך להיות CL, 2 CL ועוד אלקטרון אחד. זה מה שכתבנו. ועוד 2 אלקטרון. אם אני מסתכלת על הכיתוב הסגול, כיתוב הסגול אומר שכתבנו אך ורק מה קרה ל-CL1. CL1 יש לו אלקטרון אחד עודף. אז אתה לא צריך את 2 ליד ה-CL, זה מה שאני אומרת. זה אמור להיות CL ועוד 2 אלקטרונים. אני הכפלתי את הכמות של הכלור. כל כלור מוסר אלקטרון אחד. מה השאלה? בסדר? לא, משהו לא מסתדר לי כאילו. לא, כי לא יודעת איך המסע נכנסה. איך פתאום זה נהיה במסע? תראי, אם את לא קולטת את המושג של המסע ואת החומרים של יונים, את יכולה לעשות את זה מה שנקרא באופן פרטני, בלי להיכנס לדבר הזה. אלא כשאני מסביר את המערכת, אני מסביר את המערכת המלאה. אם תפסת רק את החמצון חיזור זה מצוין. זה בסדר. זה בסדר, אם תפס רק את החמצון חיזור, ומי שמסר... אבל לא תנסה לגבות רק שחמצון חיזור פשוט, כי זה מה שכולנו התקשנו, וחשבתי שאנחנו הולכים לפתור את הנקודה הזאת, וקפץ עכשיו ב10 רמות. אוקיי, אז בואו נראה איפה הקושי. לא, או שעכשיו נותנים לך חמצון חיזור, אתם יודעת לעשות את זה? אני גם נתקעת. אני הבנתי את החיזור, בחיזור הצלחתי. איפה הקושי? אני בחמצון נתקעת. ניסיתי לכם קודם, כאילו בוא... הקושי הוא בתהליך העמסה? לא הבנתי איך הוא קשור, לא הבנתי איך זה כאילו... שאלת אותנו מה היה הקושי, פתאום עכשיו נכנס להעמסה עם מולקולות מחוברות או מופרדות. אז בואו ננסה לראות עוד פעם. כשיש לנו... כן, אנחנו מסיימים עכשיו. כן, כאילו, לא יודעת. הרעיון הוא כזה. אני לא יכולה להגיש את זה שבוע הבא אם זה מלא. הרעיון הוא כזה. אם אני לוקח את המערכת שלי של חומר, כדי להסביר מה שקורה איתו, אני צריך להסתכל לתוך החומר איך הוא בנוי. וכשאני מסתכל על החומר שהוא בנוי, צריך לראות אם זה חומר יוני או מתכתי או קובלנטי. כדי להסביר איפה נמסרים אלקטרונים ואיפה נלקחים אלקטרונים. זה המצב הבסיסי. עכשיו, אם זה קשה, ניתן להתייחס אך ורק לתהליך חמצון ותהליכי חיזור, ולא להתייחס על כל המערכת, כי המערכת אני מבין שהיא מורכבת, כי את אומרת, אני צריכה לאגוד את כל החומר מכל השנה, ובאמת זה לקחת את כל החומר מכל השנה, ולאגד אותו. המבחן כן עשה את זה. המבחן כן איגד את כל החומר מכל השנה. לא, עוד לא עשינו את זה, עוד לא עשינו את כן עשינו. עשינו את זה ולא פעם. ולא פעם עשינו את זה. לא יודעת למה כל אף אחד לא הצליחה.
זה שצריך תרגול, זה מחייב. אולי התרגול הזה מבחינתכם שכב בצד ולקח לו זמן עד שהוא יתבשל אצלכם. בסדר. אני יכול לתת לכם תרגילי ביניים, חושב שאתם כבר נמצאים ברמה כזאת שיכולים. אז אני יכול לתת לכם תרגילי ביניים עד שיביאו אתכם לרמה הזאת, אין שום בעיה. אתה יכול לראות לי רק שנייה אם זה באמת... עוד רגע, אני רוצה לשחרר את כולם בזמן כדי שזה לא יהיה עניין. הנושא שלנו הוא עובר, אני רק אראה את התרגיל הזה ואז אני אסתכל עליי. הרעיון הוא קודם כל לדעת מצבי חמצון. את זה אני יכול לדעת? כן, לפי הטבלה המחזורית. טבלה המחזורית, אנחנו יודעים שמצב חמצון פה, מצב חמצון של החנקן מינוס 3, וזה פלוס 1. זה אנחנו יודעים? כאן יש 5, אז יש 3. כן. התהליכי חיזור עוברים בצורה הבאה. מי בעצם צריך לעבור חיזור? קבלת אלקטרונים? הנתרן. מכיוון שנתרן הוא פלוס, אז הוא מקבל עוד אלקטרון, הופך להיות נתרן מוצק. מי בעצם צריך לקח ממנו אלקטרונים? החנקן שהוא 3 מינוס. הוא צריך להפוך להיות חנקן ועוד 3 אלקטרונים. האם את כאן אתם יודעות לעשות? אבל כאן אני צריכה להוסיף 3 בנתרן, לא? יפה. אז עכשיו מגיע השלב השני. ההפך, הוא נתן את האלקטרונים שלו. מי? החנקן נתן את האלקטרונים. למה הוא פלוס? למה הוא פלוס? איפה הוא פלוס? זה אומר ו. הפלוס הזה אומר שזה ו. יש את זה ואלקטרונים. שהפרדת אותם. כן, הפרדנו אותם. זה תהליך חיזור וזה תהליך חמצון. זה בעצם מה שצריך לעשות. השלב הבא הוא לאזן. עם פה 3 אלקטרונים, אותם 3 אלקטרונים צריך להיות כאן גם כן 3, אז לכן אני מכפיל ב3. בגלל שיש לי 3 אלקטרונים, הוספתי 3 אלקטרונים. אין לי בעיה, למה באמת זה לא כמו ה-NA3, אתה מבין? למה פה כתבת אחרות? לא אכפת לי איפה תכתיבי את ה3, אני תכתיבי אותו למטה, תכתיבי אותו פה, לא משנה לי. בסדר? כי אם את לא זוכרת, אז באמת יש לי בעיה להתחיל להזכיר לך מתחילת השנה, אבל לא נורא. אם את זה תחפצון חיזור תפס, מצוין. נזמין את הנושא של הקישור. השלב הבא זה פשוט לחבר את הכל. נשים את הכל. יש פה נתרן, 3 נתרנים, N פלוס, יש לי N3 מינוס, יש לי גם 3 אלקטרונים. אני יכול להוריד אותם כאן, אבל אז אני יכול לראות שגם יתבטלו בסופו של דבר. כן? ומי שרוצה, נכתוב את 3 אלקטרונים, אחר כך אנחנו נראה שהם יתבטלו. צריך לכתוב אותם? לא, אין צורך. אבל אני מראה את זה גם בשיטה הטכנית שאני עושה את הדברים. 3 נתרנים, חנקן, ועוד 3 אלקטרונים. כמו במתמטיקה, אם פה מופיע איבר וכאן מופיע איבר, מה אני עושה? מצמצם. עד לכאן זה ברור? 3 תעבדו בצורה הזאת. בסדר? זה הצורה. אחר כך, אחרי שביצעתם את התהליך הזה והתהליך הזה, תחברו, וזהו. כאילו וזה מוצק? אם את רוצה, זה כשאת לוקחת למבנה שאת אומרת עם מבנה וקישור, אני לא זוכרת. נכון, נתרן זה מוצק. אני אמרתי שזה... נכון. זה נתרן זה מוצק. נתרן זה מוצק, ואם את רוצה... החנקן הוא גם מוצק? החנקן, את יודעת מי זה החנקן? החנקן נמצא באוויר, הוא גז. אבל שניהם חזרו להיות יסודות. בדיוק. זה לא עשינו, זה עוד דבר. הפכו להיות יסודות. תמיד היה עיון ויסוד. יכול להיות כל מיני מקרים. היום לקחתי מקרה של גז ויסוד, של שתי הפכו ליסודות. תודה רבה לכם עד כאן, אני מקווה שתרגיל, תוכלו לשם הבא. תודה רבה למטבעות של שקד ולטבעות. שלי הייתה בתרגיל, אני גם כתבתי את זה במגע, אני ניסיתי ממש